ישנם ארבע עשרה דיינו, יוד דלת פעמים, ואין להפסיק באמירת ארבע עשר דיינו. מהשלב הראשון של הוציאנו ממצרים ועד השלב האחרון של בנה לנו את בית הבחירה. כדי ליצור ולהדגיש שישנה שייכות בין תחילת התהליך של הוציאנו ממצרים ועד לסוף התהליך של בנה לנו את בית הבחירה. וממילא כל פרטי העניינים שבינתיים שייכים זה לזה עד שהם בבחינת עניין אחד ממש. כי החל מהרגע הראשון שהוציאנו ממצרים ועד לעניין האחרון בנה לנו את בית הבחירה מהמדרגה התחתונה ביותר שבעבודת האדם, שהוא נמצא במצרים, שזה מלשון מיצר וגבול, ועד למדרגה העליונה ביותר, בנה את בית הבחירה, שזה בעצם התכלית של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, גילוי עצמותו של הקדוש ברוך הוא. וכל המדרגות שבינתיים הכל שייך זה לזה והם עניין אחד ולכן לא מפסיקים בהם. והיינו שכבר במדרגה הראשונה, שרק יוצאים מהן המיצר והגבול, שייכים כבר למדרגה הגבוהה ביותר של בניין בית הבחירה. כי גם כשנמצאים במדרגה הנמוכה ביותר זה רק בחיצוניות. אבל מצד הפנימיות תמיד נמצאים בתכלית ובקדושה, ולכן מיד שהוא רק רוצה לצאת מהמיצר והגבול, אז מתגלה כבר עניין פנימיות רצונו וחפצו האמיתי של כל יהודי, שבעצם הוא שייך למדרגה הכי גבוהה של בניין בית הבחירה, ושכנתי בתוכם גילוי עצמותו של הקדוש ברוך הוא בו. ולכן מיד שהוא מגלה את הרצון שלו להתקדם, לצאת מהמיצר, שעל זה רומזת המילה אילו, הלוואי, אילו הוציאנו ממצרים, אז מתגלה שיש לו שייכות לפנימיות רצונו וחפצו הפנימי והאמיתי לבניין בית הבחירה. וגם אם הוא עובר סדר השתלשלות וכמה וכמה מדרגות, 14 פעמים דיינו, הכל בעצם מוליך ומגלה עניין אחד של בניין בית הבחירה, גילוי עצמותו של הקדוש ברוך הוא.